ماكم خبر إن كان يمكن أغلب الفيديوهات سيكون شلت وستة خبرين أزم ماكم خبرين أخذ بيز ما نشيت ככה סרטונים זה אז שבוע הבא הולך להיות הפתעה אני אכן לכם הפתעה ותתנו לייק המטרת לייקים שלנו לסרטון הזה ספציפי 50 תתנו לייק וסאב חבר מזמור את זה לערוץ ומקווה שתהנו מהסרטון אנחנו הולכים עכשיו לעשות 5 משחקים למה יש לי גם לערוך את זה אני אצליח לנו סרטונים בהמשך הלילה אז יאללה משחק ראשון בחומש אוקיי, תודה רבה ואת פם פם, פמוש, פמוש, פמוש וואלה, פמוש ווינינג תודה רבה אה, למשחק משחק שלישי Let's do this! נתוק החיים שם היי מה, אני לא יודעת את זה בלינג בלינג Let's do this.
Increíble. Oy. Oh my god. אני זהי על אפס חיים. יאללה, בוא נראה אותך עכשיו. Winning! לא נורא, אני... איזה בסטר, לא נורא. לא נורא. איך הוא מצא לזה? יאללה, אוהב אתכם. Let's do this! נהניתם מהסרטון, יאללה בואו.